אתם מאזינים לפודקאסט עם אורבי. מוכנים להיות רעבים? בואו נתחיל. אז ברוכים הבאים לפרק השני של פודקאסט, קלוריות של נטפליקס. כאן אורבן ימין, ובקיצור אורבן, ואני בטוח שמי שמאזין לפרק השני, כנראה גם האזין לפרק הראשון. אז לפני הכל, לפני שאנחנו צוללים לבינג' של קלוריות ונטפליקס, אני באמת רוצה להגיד קודם כל תודה. באמת תודה על התמיכה ועל כל ההודעות השונות שקיבלתי באמת מהרבה עוקבים באינסטגרם, בפייסבוק. הרבה אנשים פשוט כתבו לי שהיה להם מאוד מאוד כיף להאזין והם רוצים עוד פרקים. והאמת היא שאני לא יכול לתאר לכם כמה שזה מרגש. כאילו כל הודעה כזו הכי קטנה היא הכי מרגשת. כי מאחורי כל פרויקט באמת אני עובד על זה, ויש המון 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 עבודה. אז ככה שזה מאוד מאוד מחמם את הלב. אז תודה. ועכשיו, אנחנו הולכים לעשות בינג' ביחד, ואני אדבר על שלושת הסדרות האחרונות שראיתי, שאני אמת מאוד מאוד ממליץ עליהם, והכי חשוב, מה אני אוכל כשאני רואה אותם. אז מוכנים? מעברון קצר, ובואו נעשה בינג'. הסדרה הראשונה שאני הולך לדבר עליה היא סדרה שהאמת היא זה מהסוג הסדרות האלה שיש לך לחץ סרבתי שמלא אנשים אומרים לך תצפה, אתה חייב לצפות, אתה חייב לצפות, ואתה כזה באמת באמת זה כזה שווה. אז כן, זה כזה שווה. זה כמו הסדרה אמילי בפריז, אמילי בפריז, שאני פשוט נשאבתי לסדרה הזו. אני ראיתי אותה ממש לפני שטסתי לבלגרד, ואז כשהייתי בבלגרד פתאום ראיתי אופנוע אדום וזה הזכיר לי את גבריאל, ואז פתאום ראיתי מישהי פשניסטית ואני אומר אמילי, כל מיני כאלה ווי. אז זו סדרה מגניבה כזאת שפשוט אתה נסחף אליה, וזו הסדרה שאני אדבר עליה, לא אמילי בפריז, אני אדבר על ברידג'טון. כן, כן, ברידג'טון בטוח, אני בטוח שמלא מכם שמו עליה. זה מבוסס על ספר שתורגם ל-32 שפות, כולל בעברית, ואני הבנתי שהמחירים של הספר הרקיעו שחקים. והסדרה היא מגיעה מהיוצרת המאוד מאוד פופולרית, שקוראים לה שונדה ריימס. מי שלא יודע על שונדה, אתם חייבים לדעת מי זו שונדה. אבל שונדה היא בעצם היוצרת של סקנדל ואנטומיה של גריי. אני חייב להודות שהאנטומיה של גריי, אני הפסקתי בעונה 14 לדעתי, כי זה פשוט היה לי קשה נפשית, באמת באמת קשה נפשית לראות את זה, כי אני פשוט נקשר לדמויות שמלוות אותי הרבה עונות, ואז בום, הוא מת. פתאום היא מתה. כאילו, שונדה ריימס לא רע ממטר. היא הורגת דמויות על ימין ועל שמאל, וזה כבר לפרק אחר שאפשר לדבר על אנטומיה של גריי, כי יש שם באמת סיפורים שרק מהסיפורים מאחורי הקלעים אפשר לעשות סדרה. אז ברידג'רטון זה בעצם מסופר על סיפור אהבה, והמון המון סיפורים קטנים שמלווים בוויס אובר, של מישהי שמאוד מאוד מזכירה את גוסיפ גירל, בפשוט אחת שיודעת, סרינה ונדרווסן, עכשיו אומרים את זה, מי שאוהב אותה, אני מכור אליה גם. אבל לענייננו, בעצם זה ממש הזכיר לי את אחת שיודעת, בגלל שיש וויס אובר של מישהי מאוד בריטית, שמי שלא יודע, מי שעושה את הכל הזה, היא אותה אחת ולא אחרת ששיחקה את מרי פופינס. אז ככה שאני מאמין ששילמו לה הרבה מאוד כסף על זה. אבל בסופו של דבר, הסדרה באמת מדברת על המון המון סיפורים קטנים, שכל עונה, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, הולכת להתמקד בעצם בגיבור אחר. זאת אומרת, העונה הזו התמקדנו בדפני ברידג'טון, שבעצם יש לה סיפור אהבה עם דוקס, מאוד חתיך, אנשים, באמת, אנשים התלהבו ממנו ברמות קשות ברחבי העולם, ובצדק, אבל בסופו של דבר, הסדרה הזאת, היא סדרה כל כך כיפית, היא סדרה כיפית לצפייה ואתה פשוט נשאב אליה, כי זה מה שצריך לעשות בזמן הסגר, לדעתי, להישאב לסדרה כיפית, טובה, והכי חשוב, מענה. מי שלא יודע דרך אגב, שונדה ריימס שילמו לה מעל ל-150 מיליון דולר עם נטפליקס. כאילו זה עד כדי כך מאמינים בה והיא כישרונית, ורואים את זה בסדרה. התלבושות, אני לא יכול לתאר לכם את התלבושות, זה תלבושות שהשקיעו בהם, נראה לי המון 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 כסף, וגם ההפקה עצמה וכל הלוקיישנים פשוט, אתה חוזר כאילו ללונדון במאה ה-18-19, מאה ה-19 לדעתי. אז בואו נדבר בעצם מה אני אוכל כשאני צופה בסדרה. האמת היא שזה יהיה מצחיק, זה שמע מאוד מבוגר מה שאני עושה ואומר לכם, הייתי מסיים את היום עם הסדרה, ממש סיימת אותה אתמול, כל יום הייתי רואה פרק,
בשעה תה שלי, אני כאילו כל יום בערב שותה תה ירוק, אני לא חושב שאנשים יודעים את זה. אז בפודקאסט הזה אתם הולכים לגלות הרבה דברים עזועים, אבל נחמדים. זה משהו שאני חושב שקודם כל הוא מאוד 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 בריא, לשתות תה ירוק. וספציפית, ספציפית, ספציפית, הייתי שותה משהו ליד, כזה ממש כמו שעתי, עם ביסקוויטים או דברים קטנים או גדולים, במקרה שלי, כמו שאתם יודעים, שאני פשוט מפרק לפעמים דברים עזועים, שאני אוכל פתאום כזה, בא לי הוגיות חמת בוטנים, כאילו דופק איזה ארבע, כן, זה קורה, במיוחד בשעות האלו של הערב, אבל אם איננו גם דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשאני שותה את הקפה או התה שלי, אני לא שם סוכר. פשוט זה הרגל שהתחיל לי ממישהי שהכרתי בצבא, שקוראים לה סתיו, ומה באמת, ואני יודע שהיא מאזינה לפודקאסט, לפודקאסט הזה ליתר דיוק, אז היי סתיו, שאוט אוט, היא פתאום שעשיתי לה קפה בצבא, אז היא אומרת לי כזה, כמה סוכר אתה שותה? אני אמרתי לה, שתי כפיות, זה היה שתי כפיות. אז היא אומרת לי, מה באמת? אני שותה בלי סוכר? אמרתי לה, מה? איך את שותה בלי סוכר? כאילו זה נראה לי, מה זה מר? אמרתי, את יודעת מה? תעשי לי בלי סוכר. עזבו שלא יכולתי לשתות את זה, וזה כאילו עמד לי בגרון, לא יכולתי לבלוע את הקפה, אבל מאותו רגע התחלתי, ופשוט סיגלתי לי שאני אוכל משהו קטן ליד, אם זה קוביית שוקולד מריר, ובמקרים אחרים, חפיסת שוקולד מריר, אבל כן, אז אני לא שותה סוכר בקפה, אבל משלים את זה עם משהו מתוק בצד, כי באמת יש המון המון סוכר בהמון מוצרים שאנחנו אוכלים ושותים, ואנחנו לא יודעים עליהם, אז שווה לדעת את זה. אז זהו, זה לגבי ברידג'סטון, ועכשיו אני יכול לדבר איתכם על עוד סדרה. מוזיקה קצרה, וחוזרים. לסדרה השנייה שאני כן ממליץ עליה, שקוראים לה לופן, או נראה לי לופן, נראה לי, ככה אומרים את זה, והאמת שאני כמה שאני אוהב סדרות כאלה. סדרה על דמות ש... מן הסתם, לפי השם שלה, אם לא יודעים, אז בעצם יש סדרת ספרים לפי אותה דמות, ובעצם הוא מחכה את הדמות הזו שהיא בורחת עם משטרה ועם אמצעים מאוד מאוד חלקלקים, וזה מאוד הזכיר לי את כל סרטי האושן, אושן 11-12, ברד פיט, ג'ורג' קלוני, האהובים שהם, והאמת שחשבתי שיפריע לי לראות סדרה בצרפתית, ולא יפריע לי כלל. הערת אגב, למי שלא יודע, יש סדרה שקוראים לה אפל, דארק, והיא בגרמנית. וחשבתי שיהיה לי מאוד מאוד קשה לראות סדרה בגרמנית, אבל תקשיבו לי טוב. מהפרק הראשון אתם נשאבים אליה. לא הייתי מסוגל לאכול כלום שראיתי את הפרק הזה בנטפליקס, או כל עונה שהיא. זו עונה שברמה שלקחתי נייר ומפה, והתחלתי למפות לי את הדמויות, והייתי אומר, אוקיי, זאתי הבן של האי, וזה הבן של האו, למה אני אומר את זה? כי הסדרה היא באמת עם קפיצה בזמן, ועולמות... אני לא ארוס לכם יותר מדי, אבל סדרת מופת, הפקת מופת, וזה בין הסדרות הבודדות שראיתי בנטפליקס, שלא יכולתי לאכול, כשאני... הייתי אוכל אחרי, היה לי רעב בתורף, אחרי, אבל תוך כדי לא הייתי יכול ללעוס, כי הייתי שומע את הליסות שלי, והייתי כזה, לא, לא, רגע, שנייה, מה קרה פה? יונס, מה קורה איתך? כאילו היה שם דמות מאוד ראשית שקוראים לו יונס. אז כן, לגבי לופן, שרץ עכשיו בנטפליקס ושובר את השיאים של השיאים, האמת היא, מה שאכלתי, צפיתי בו בארבעים האחרונים, חמישה חלקים, טפו צ'יפס, לא יודע אם ראיתם שפרסמתי בסטורי, טפו צ'יפס החדש, שאני התגעגעתי אליו, וחברה מאוד טובה שלי, טל גופר, גם התגעגעה אליו כל כך, טל את מאזינה, אני יודע, אז שלום גם לטל. טפו צ'יפס, החזירו למדף את הפלפל, מלח פלפל, כאילו טפו צ'יפס מלח פלפל, אתם לא מבינים איזה אהבה זה שזה חזר, איזה כיף, כל כך טעים, אז זה מה שהייתי רואה את זה. מהמתח, הייתי רואה את זה בלופן, פלפל, טפו צ'יפס ופופקורן. אי אפשר לדבר על נטפליקס בלי טרש. וטרש זה, כשאני מדבר על טרש באמת, אני מדבר על ריאליטי. ריאליטי שאתה פשוט יושב, לא צריך לחשוב על כלום, פשוט לא להפעיל את המוח, ולראות אותם רבות, רבים, מדברים, תחכים, כמו עקרות בית נואשות, Real Housewives of Atlanta, girl,
Real Housewives of New York Jersey and New York City, כל עקרות הבית. וואו, אני לא יכולה להסביר לכם כמה אני אוהב את זה. ודרך אגב, החיקוי שעשיתי זה של נורביט. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסרט, אם לא, אתם חייבים לראות את זה. נורביט זה אדי מרפי, שבעצם משחק שתי דמויות, שהוא משחק את עצמו ואת אשתו נורביט, שנורביט היא אישה מאוד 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 גדולה ומצחיקה כאילו, אבל גסה, והוא עושה כל כזה. אוקיי, טוב, אני יכול לעשות את זה? אני יכול לעשות את זה, כן? אני יכול לעשות את זה בפודקאסט. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. הסדרה, הסרט, סליחה, הוא קלט, כאילו, מבחינתי. והקול שלו, לא יודעת, אני מצליח לעשות את זה, אני אקח שלוק מים שנייה, כי זה קול מאוד מאוד גבוה, אני מצליח לעשות את זה בכל התיכון, והיסודי הייתי מצחיק את החברים שלי שהייתי עושה את זה. אז מוכנים, ואז נחזור לסדרה השלישית שאני אדבר עליה? אוקיי, זה הולך ככה. Norbit, how you do? Don't you wish your girlfriend was hot like me? How you do? כאלה. לא מבין שעשיתי את זה בפודקאסט. כן, אז היא מדברת כזה, כל מיני כאלה, כאילו אתם שומעים בקול שלה שיש לה אטיטיוד. וזה אדי מרפי עשה את שני התפקידים. ואני אחזור שנייה, כי סטיתי, אבל זה אין מה לעשות. זה הכי כיף לסטות לדברים כאלה מצחיקים שישארו לנצח באינטרנט. הסדרה השלישית היא באמת אחת הסדרות היותר כיפיות. וקוראים לה אימפריית הבלינג. לא יודע אם שמעתם עליה, מדובר על חבורה של חברים אסיאטים, אם אני לא טועה, שהאושר פשוט נוטף מהם. ואני מדבר על אושר עם עין. זה אושר לא שפוי, כן? כי אני חושב שהם אוכלים יעלומים בבוקר, ומאשר קורנפלקס. יש שם דמות שקוראים לה אנה, שהיא טסה לפריז, אחרי שהיא אמרה על המצלמות שהיא מאוד אוהבת לאכול מסעדה מסוימת בפריז, ופשוט לקחה את המטוס הפרטי שלה וטסה לשם. יש שם דמויות באמת, באמת כל כך מצחיקות. זה 8 פרקים לדעתי, ופשוט טס לכם. במהלך העונה זה כזה קצת נהיה איטי יותר, ואתם יודעים, בריאליטי יש הרבה דברים מתוסרטים, ושם נראה לי שיש שם לא מעט דברים מתוסרטים, אבל זה באמת לא אכפת לי, כי זה מצחיק אותי. אין כמו לראות באמת סדרה כזו. כמו משפחת קרדשיאן, שאני כל כך עצוב על זה שהיא הולכת ונגמרת לעונה 20, העונה האחרונה, ותסמכו עליי לדעתי, הולו הרי סגרו עסקה עם משפחת קרדשיאן, והם לא יעלמו לנו, לא בשנים הקרובות לפחות, וגם יותר מזה. אבל בעצם באימפריית הבלינג יש יריבות, יש יריבות מושבעת של אנה, מול קריסטין צ'ו, שבעצם שתיהן דיבות כאלו, והן פשוט רבות אחת עם השנייה בדרכים מאוד מאוד אלגנטיות. הן לא צורחות אחת על השנייה, הן לא מרימות יד חס וחלילה אחת על השנייה, הן פשוט נוהגות בקוד חברתי מסוים, שנגיד מישהי הזמינה מישהי אחרת לאירוע שלה, והיא כתבה לה את השעה 9 בערב, שכולם כבר הלכו מהמסיבה. זה ברמה כזו, כן? זה דברים שלא עושים בקוד חברתי מאוד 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 גבוה. אבל כשאני אוכל, מה אני אוכל כשאני רואה את הסדרה הזאת? האמת היא טרש. טרש כמו הסדרה. זאת אומרת, עכשיו אני מזמין לי המבורגר עם צ'יפס, ולא חושב ולא רואה ממטר, כי אני נהנה לאכול את הטרש הזה עם הטלוויזיה הזאת. טרש שאני רואה של ריאליטי טוב ואיכותי ומצחיק, שזה פשוט נקרא ממנו. שעד היום דרך אגב אני רואה את המריבות של קים וקורטני וקלואי, אם אתם זוכרים את הסתירה. שהביאה לה שקים וקורטני הלכו מכות ביחד, אימאלה, אחד הצטנות היותר טובות שהיו פה. זהו, הפודקאסט הגיע לסיומו. אתם קולטים? דיברתי על שלושת הסדרות. אז ככה סידרתי לכם רשימה של סדרות, אחת מאוד מאוד איכותית וטובה וכיפית, בריצ'טון, לופן, ממש קצרה ונעימה ולמי שאוהב מתח. מאוד מעניין, תתעלמו מהצרפתית, זה בסדר, מתרגלים לזה. והאימפריית הבלינג, למי שרוצה באמת לראות סדרה מבלי להפעיל את המוח יותר מדי, כדאי. אנחנו צריכים קצת לברוח מהסגר הזה וליהנות עם עצמנו כשאנחנו רואים טלוויזיה, כי הסגר הזה כבר באמת נהיה קשה, וזה לפרק אחר שנדבר על הסגר, שבאמת באמת הוא כבר, אתם יודעים, כאילו אני באופן אישי לא חיבקתי אף אחד ממרץ הקודם, אז ככה שזה כבר מתחיל להיות מאוד מאוד קשה. אבל יש לנו את הנטפליקס, ויש לנו את האוכל שלנו, וזה היה הפודקאסט השני, ואני כל כך מתרגש לשתף שאתם שומעים את זה, אז עכשיו אתם תכתבו לי בפייסבוק, באינסטגרם, תכתבו לי
מה אתם רוצים שאני אדבר בפרקים הבאים? אני יודע, כבר יש לי רשימה, ואני כבר הולך להקליט הפרק הבא בוודאות. אני הולך לראיין אדם, אני לא אחשוף מי, אבל שמאוד יקר לי ללבי, איך האוכל השפיע עליו, איזה כינוח מגדיר אותו, ואיזה כינוח מזכיר לו חוויית ילדות, ועוד מלא מלא דברים. כי בינינו, האוכל מזכיר לנו המון המון זיכרונות טובים, טעימים, ופשוט מנחמים את הבטן. אז זהו. תודה שהזנתם, אוהב אתכם, אהבה ענקית. ביי בינתיים. היה לי כל כך טעים וכיף איתכם. אז לכו לאכול משהו, כן? נתראה בפרק הבא של פודקאסט.